שלום לכולם, שמי הוא אורלו כהן, והיום אני אספר לכם סיפור על ברווזון קטן שהיה קצת שונה מכל השאר. זה היה יום אביב, על מצע קש ושחת, נגרה ברווזה על ביצה ונחת. הגיע הזמן להכיר את העולם היפה והחדש. בואו, תתן לנו, החיים שלכם יהיו חלב ודבש. ואפרוח אחרי אפרוח הציץ ובקע, וקולות געגוע, מהומה, ציוצים. אפרוחים קטנטנים קופצים ורצים. ברוכים הבאים לעולם, אפרוחים. ולראות את אותם אפרוחים הם מלשו. באסם רק אחד יושב בפינה לא מאושר, כי הוא שונה קצת מכל השאר. מי אתה? מאיפה באת בגלל? שנכנסת ונגעת במזוזה. תעביר! צהוב!
בקיצור, מה נאמר? ברווזון מכוער. בבוקר מקור ורעב הוא רעד. קול מוזר לצידו, ושני עכברים ניצבו לידו. בוא לחיבוק, אפרוח קטן. תשתף אותנו. איך הגעת לכאן? לי קוראים טים, וההוא שמו תום. ואיך זה הופעת ככה פתאום?
אחרי החיבוק חייך ברווזון חיוך די עצוב, וסיפר את כל סיפורו הכאוב. אותו ברווזון ואותם עכברים, תוך זמן קצר הפכו חברים. היה להם טוב, היה גם נעים. הם תופסת שיחקו וגם מחבואים. ואז יום אחד, לרקיע מעל, הרים הברווזון עיניים וראה ציפורים לבנות עפות, טסות בשמיים. הברווזון רצה כל כך איתן לנדוד, אבל לעוף עוד צריך ללמוד. החורף קרב, הגיע הקור, והגיע העת לחפש מסתור. החורף הגיע בבת אחת, ושלג כבד ירד. הצביע עכבר אל אסם. סיפור מעניין, לא? אני צמא, אבל נראה לי שנשתה קצת מים פה. הם גבי, די טוב. זה לא פרסומת. איזה טוב. הכי טוב. טוב, אז בזמן הזה אני רוצה להגיד תודה למדריכות שלנו, נטשה וטניה, לשאר צוות הפנימייה, לצופים, אתם, לצוות התפאורה, גם לשחקנים, ולכל מי שעזר. כן. רגע, זהו? זה כל הסיפור? מה כל הסיפור? בקושי התחלנו סוף הסיפור, סתם, תודה, רציתי להגיד פה. אתה כבר רוצה ללכת, תלך אם אתה רוצה. איפה היינו? באסם, כן. מה סוף הסיפור? בוא נראה מה הם עושים שם. חברים חדשים, וחייו הפסיקו להיות עצובים. כשהאביב הגיע והחורף תם, טים וטום והברווזון החליטו שלושתם לשוב לשדה ליד האגם,
ונפרדו לשלום מעכברי האסם. הברווזון אמר, הם גם יקראו לי ברווזון מפואר. הברווזון הביט בהם ומאוד התרגש, רצה להתקרב, אך נורא התבייש. נשמתו מרוב התרגשות נעצרה, כי שם במים להפתעתו הוא ראה בפעם הראשונה את דמותו בברור, לא ברווזון מכוער, אלא ברבור. כל העופות הם שרים, אין מכוערים, יש רק שונים. יאללה כולנו, נהיה חברים. The thunder and storm begins. I'll be standing strong like the tree in the wind. Nothing's gonna dim my light within. Or change my direction. I'm falling out of the sky and I'm all alone. Stories that inside's gonna break my fall. Nothing's gonna dim my light within. But if I keep going, cause I've got something to believe in. As long as I'm breathing, there is not a limit to what I can dream. Cause I've got something to believe in. Mission to keep loving. Nothing else can stop me if I just believe. And I רצינו להודות לכם, תודה רבה על זה שבאתם. לכל אחד ואחד ממש התרגשנו והיה לנו תהליך לא קל והתארגנות קשה. אנחנו מקווים שאתם נהניתם מההופעה שלנו. רצינו להגיד תודה רבה קודם כל למדריכות שלנו שתמיד תומכות בנו ותמיד עוזרות לנו בכל דבר, לנתניה ולנתניה. אתן מצלמות, ובאמת אנחנו שמחים שאתן איתנו. רצינו להגיד תודה רבה לכל המשפחות מהערכות, לכל הצוות של הפנימיה, לכל המורים, לכל ההורים, ולכל אחד ואחד מכם. כבלעדיכם הערב בניין הזה הוא לא היה מתקיים. תודה רבה לכם.